Shema, O Israel, Hashem Eloheinu, Hashem Echad. Ehavta et Ein Sof Elochecha, ובכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודך. והיו הדברים האלה, אשר אנוכי מצווך, היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם. בשבתך, בביתך, ובלכתך, ובדרך, ובשכבך, ובקומך. וקשרתם לאות על ידיך, וחיו לתותפות בין עיניך. וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך.